האורחים עוד מעט מגיעים וקינוח לא הספקתם להכין? אז תראו איזה כיף, הקינוח הכי מהיר בעולם, צ'יק צ'אק ולתנור, או במנגל, או בגרסה החלבית, או הפרווה לבחירתכם, עם תוספות טעימות, וגם אתם תהיו מסודרים, והאורחים שלכם יחמיאו לכם כמה טעים. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ופנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו, נסו ותהנו, בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני לי קרביץ, והיום אנחנו מכינים את הקינוח הכי מהיר בעולם, מאוד קל להכנה, כמה חומרים בודדים בלבד. יש לנו יופי של קינוח שאפשר להכין אותו או בתנור או במחוות פסים או על המנגל. אז קדימה, אנחנו תקף מתחילים. Today we make quick dessert, very tasty. אז כך, בננה אחת לבן אדם אחד, one banana to one person. לוקחים את הבננה וחורצים אותה לאורך ככה. We cut like this, אוקיי? עד בפנים. ככה מכינים את כל הבננות. בינתיים תעשו לי לייק, תשתפו את הסרטון ואת הערוץ שלי בין החברים, שיהיה להם גם טעים. ומי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי. זה בחינם, וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה ישר לטלפון. בינתיים אתם פותחים תנור. על 180 מעלות אנחנו נאפה את זה 10 דקות. מי שרוצה על המנגל, אז כמובן עוטפים את זה בנייר כסף ושמים במנגל בערך 4-5 דקות מכל צד, בתנור זה משהו כמו 10 דקות. ראיתם? זה היה? מה זה פשוט? עכשיו מה שעושים? לוקחים שוקולד. מה שיש לכם, אם זה פרווה, שוקולד מריר, או שוקולד חלב, או שוקולד, מה שיש לכם, חלב, או עם אגוזים, אוקיי? We take a chocolate, ואנחנו שמים בפנים. And put inside, לשים פנימה. אתם יכולים לחתוך אפילו כך לכל האורך. אפשר לשים מרשמלו בפנים אם אתם רוצים. You can add marshmallow insides. Okay. We finish to put the chocolate. נסיים עם השוקולד. ותראו שזה ממש צ'יק צ'אק, פשוט. Very easy and very tasty, אוקיי? עכשיו אני לוקחת נייר כסף, אלומיניום. ואני עוטפת כל בננה בנייר. מי שרוצה לשים קודם נייר אפייה ואז לעטוף, אז זה אפשרי. אוקיי? ממש צ'יק צ'אק, פשוט מאוד. קאבר הוא ידי אלומיניום פפר, אוקיי? All the bananas. כל הבננות כך. אוקיי? ממש קלי קלות. אתם רואים, בלי הרבה מאמצים. אז כפי שאמרתי, התנור על 180-190 מעלות, אנחנו עופים את זה בסביבות כ-10 דקות. הבננות משחירות והכל טוב ויפה, אוקיי? אז גם את האחרונה אני עוטפת. זהו, זה עכשיו הולך לתנור. כפי שאמרתי, בערך ל-10 דקות. Now we take it
to the oven, hot oven, 180 degrees, about 10 minutes. וזהו, אז לא לדאוג עם הבננות משחירות, הכל בסדר, ואחר כך נקשט את זה, אוקיי? The bananas after the baking is change the color to little bit black, אוקיי? It's okay. We going to the oven. הולכים לתנור. זהו, לאחר כ-10 עד 15 דקות, הבננות יצאו חמות מהתנור. That's all, the banana is baking after 10 50 minutes. You can also roasted in the barbecue. It's very tasty, about 4 minutes one side and turn up to 4 minutes to the other side. Okay? ניקח בננה, we take the baking banana, נשים על צלחת, היא חמה, בזהירות, very carefully, אוקיי, open the shell, לפתוח את הקליפה a little bit, קצת לפתוח את הקליפה. בזהירות, זה מאוד חם. Very carefully, it's very hot. אוקיי. עכשיו אפשר לפזר פה מה שרוצים, שוקולד צ'יפס, מרשמלו, רוטב מייפל, גוזי מלך. You can sparkle a little bit chocolate chips, chocolate chips, a little bit nuts, a little bit syrup maple, maple syrup. אוקיי, מרשמלו if you want. אם רוצים גם אפשר להגיש עם שמנת, או אפשר גם כן קצפת, sour cream או whipping cream. אז יש לי כאן אגוזים שהם קצוצים, נאט, ספרינקל לפזר. מעט שמנת חמוצה או קצפת, a little bit sour cream, אוקיי. מייפל סירופ, סירופ מייפל, a little bit, מעט, שיהיה טעים. אוקיי. טוט, סטרוברי. זהו, תראו איזה טעים, מכמה מרכיבים. אם ככה יש לכם אורחים, צריכים להגיע, אז אתם מכינים בתנור. הנה, זה היה בתנור. אז איזה כיף לנו. הקינוח הכי מהיר בעולם. ממש קל להכנה, מכמה מרכיבים, תשימו כאן מה שאתם רוצים, ויש לכם יופי של קינוח טעים ממטבח בקלי קלות. לי קרביץ, אז תודה רבה לכולכם, תירשמו לערוץ שלי, ושיהיה לנו רק כיף, תעשו לי לייק גם על הדרך. תודה רבה ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי. האורחים עוד מעט מגיעים, וקינוח לא הספקתם להכין? אז תראו איזה כיף, הקינוח הכי מהיר בעולם, צ'יק צ'אק ולתנור, או במנגל, או בגרסה החלבית, או הפרווה לבחירתכם, עם תוספות טעימות, וגם אתם תהיו מסודרים, והאורחים שלכם יחמיאו לכם כמה טעים. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ופנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו, נסו ותהנו, בתיאבון.